60 שניות על חשיפה. הרבה בעלי עסקים ונותני שירותים לא מבינים מדוע עליהם להיחשף. אז יש לי 3 סיבות מעולות בשבילכם. האחת, וזה משפט ששווה לזכור, אנשים רוצים ללכת אחרי מישהו שעבר את הדרך שהם עומדים לעבור. הם לא רוצים לקבל תיאוריה, אלא שיטה מוכחת שמי שמלמד אותם ניסה בעצמו וגם הצליח. השנייה, אתם רוצים למשוך עליכם לקוחות שדומים לכם, לקוחות שתהיה לכם כימיה טובה איתם, שיהיה כיף לעבוד איתם. וככל שאתם חושפים את עצמכם, את האופי שלכם, את האמונות והערכים שלכם, כך אתם מפעילים את חוק היקום, דומה מושך דומה. והאחרונה, וכאן תרשו לי להיות בוטה, גם אם אתם השמש בכבודה ובעצמה, גם אם יש לכם שיטה מדהימה ופתרון קסם לבעיות של הלקוחות שלכם, גם אם יש לכם מיליון סיפורי הצלחה שיוכיחו את זה, אם אתם יושבים במערה, אף אחד לא ידע את זה. אתם לא צריכים להגדיר את עצמכם כמנטורים, ובטח לא כגורו. אך שתרצו שלקוח יסמוך עליכם, מספיק כדי להפקיד בידיכם את הכסף שלו, ולתת לו את התקווה שאתם אלו שיכולים להביא לו את הפתרון המיוחל, עליכם להרשות לו להכיר אתכם. האחריות לקשר היא שלכם.